היי חברים, בסרטון הזה אני אסביר קצת על ההבדלים בין אמזון לבין eBay. שואלים אותי המון פעמים איזה פלטפורמה כדאית יותר, איפה משתלם יותר, איפה אפשר לעשות יותר מכירות ובעצם להרוויח יותר כסף. אני קצת אסביר על ההבדלים בין הפלטפורמות. לכל פלטפורמה יש את היתרון שלה, שתיהן מעניינות, בשתיהן אפשר להתפרנס יפה מאוד, אבל לכל פלטפורמה, כמו שאמרתי, יתרונות וחסרונות. אני אסביר קצת על מהות הפלטפורמה ומהות השיטה כדי שתבינו את ההבדלים הגדולים בין הפלטפורמות. כשאני נכנס לאי-ביי ואני רוצה לקנות איזשהו מוצר, סתם לדוגמה קייס לטלפון, אני ארשום קייס, אני מקווה שאני רשמתי את זה טוב. ברגע שאני ארצה לקנות איזשהו מוצר, נגיד את המוצר הזה, אני אכנס למוצר, אני אתרשם מהמוצר ואני אחליט שאני רוצה לקנות אותו, נלחץ על Buy It Now, נעבור למסך התשלום ואקנה אותו. ברגע שאני אקנה אותו מוכר שאני יכול לראות את השם משתמש שלו פה, יקבל בעצם התראה באי-ביי וגם באימייל שלו, ואם יש לו את האפליקציה הוא יקבל אותה גם שמה. בעצם אותו בן אדם יצטרך לדאוג לשילוח ובעצם להוציא את המשלוח שזה יגיע אליי כקונה הביתה. מה שחשוב לזכור, שכאשר אנחנו סלרים באי-ביי, כל האחריות על השילוח היא עלינו. בין אם אנחנו שולחים מישראל, כי יש לנו חברה שמייצרת דברים או מפעל, או שאנחנו מתעסקים בהנדמייד ואנחנו בעצם רוצים לשלוח את הסחורה שלנו, או שאנחנו עושים דרופשיפינג ובעצם הספק שלנו מארצות הברית או מסין שולח עבורנו. אבל עדיין ההתקשרות מול הלקוח, אנחנו מבצעים אותה. זאת אומרת, אם ללקוח יש בעיות עם השילוח, או המוצר לא הגיע, או המוצר יש לו איזושהי תקלה, הוא פונה אלינו אישית. הוא לא מכיר את הספק שלנו וזה גם לא מעניין אותו. זאת אומרת שכאשר אנחנו מוכרים באי-ביי, אנחנו צריכים לדאוג מאלף ועד תף שהמוצר יגיע ללקוח. אוקיי? האחריות היא שלנו ב-100%. אם אנחנו נלך לאמזון ונרשום שוב פעם את המוצר, אני אשתמש שוב בקייס, ואני אבחר מוצר אחד מתוצאות החיפוש, נגיד את המוצר הזה, תוכלו לראות בתיבה בצד ימין שרשום sold by השם של המוכר ו-ships by Amazon. זאת אומרת שכאשר מישהו יעשה add to cart ויעבור לדף הרכישה וירכוש את המוצר, מה שיקרה זה שמי שיהיה אחראי על תהליך השילוח ועל שירות הלקוחות יהיו אמזון. אפילו שזה של מוכר פרטי, שהוא שלח את הסחורה בעצם למחסנים של אמזון והסחורה היא שלו, עדיין אמזון יהיו אחראים לכך שהמוצר יגיע ללקוח. זה קורה בתוכנית שקוראים לה תוכנית פריים, וזה ההבדל הגדול בין eBay לאמזון. לאמזון יש בעצם מחסנים, ואנחנו בתור סלרים צריכים לייצר את הסחורה מראש, לייצר אותה בין אם זה בסין או בארצות הברית, זאת אומרת לשלם ולהתחייב לסחורה מראש, אנחנו לא יודעים בוודאות שהיא תימכר, אבל אנחנו צריכים לקנות אותה, לשלוח אותו לארצות הברית, ומשם אנחנו בעצם מביאים אותה למחסנים של אמזון ומוכרים אותה. כאשר המוצר נמכר, לא אני דואג לשילוח, אלא אמזון דואג לשילוח ולשירות הלקוחות עבורי. כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט להשקיע כסף גם על השינוע, גם על הייצור, גם על העיצוב, על הכל, שזה משהו שאין לי בעצם באי-ביי, כי באי-ביי אני בעצם עושה דרופשיפינג, ובמקרה אני עושה דרופשיפינג, ואין לי בעצם עלויות ייצור, כי אני בעצם משתמש במוצרים של אחרים. אז אלו ההבדלים המהותיים בין eBay לבין אמזון, וזהו, אני מקווה שזה קצת שפך אור על הזירות וקצת הסביר יותר לעומק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.